שלומך אדון חמור? מיאו. מה שלומך אדון חתול? מיאו. מה שלומך תרנגול? קוקו קוקו קוקו. מה שלומכם ילדים? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. דודודה. מה שלומך אדון קרפד? מה שלומך אדון יתוש? מה שלומך תרנגול? קוקורי קוקו. מה שלומכם ילדים? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. מה שלומכם? דודודה. דודודה. שלום, מה שלומכם? טוב, תודה. תקליטים, דיסקים. אוי, רגע, שקט. לחצתי פה על משהו שלא הייתם אמורים ללחוץ. אפשר להחליש את זה. שקט. תקליטים, דיסקים, לקראת השבוע החדש. טוב, למרות ההפרעה בצד השני, בואי ננסה לדבר על זה. אז כן, לייב אין שטוטגרט, 1975, תקליט הופעה משולש של כן, שיצא לפני כמה שנים, נראה לי הקלטה הזאת יצאה פעם ראשונה, ויניל כתום, עטיפה מושקעת לא פחות. הנה החבר שלכם, ג'קי ושאר החברים. הנה הם מנגנים, מתאמצים ונותנים עבודה. כן, כאן 88, כן, 75, בשטוטגרט, עם הפרפרים והשפירית על הרמקולים, וקהל רב, הומה וצופה. טוב, שתוק. עכשיו זה, תקליט שאולי לא הייתם מוצרים עליו בגלל העטיפה היפה שלו, לא כי אתם לא מוצרים עליו עטיפות יפות, אלא בגלל שזה לא נראה כמו תקליט של דילן קרלסון מארף, אבל זה תקליט של דילן קרלסון מארף, ואני חייב להגיד שזה אחד הדברים הטובים של דילן קרלסון מארף, במיוחד אם אתם פחות אוהבים את ארף של, נגיד, כמעט 20 השנים האחרונות. זאת אומרת, אם אתם אוהבים אותם יותר אווירתיים, אקספרימנטליים, ביזאריים, אז האלבום הזה הוא יותר יהיה לרוחכם. למרות שגם אם אתם אוהבים אותם עם פנטסטאר וכל השטויות שבאו אחרי זה, גם, פשוט פה הוא קצת חזר לעצמו. זה לא כבד כמו הראשונים, אבל יש פה איזו אווירה שאני באופן אישי מאוד התחברתי אליה, קצת יותר מחוספס, ועם זאת נוגה, כמו הבחורה הנוגה על העטיפה. אז דילן קרלסון, אלבום שיצא בסארג'נט האוס לפני כמה שנים, כתוב פה איפשהו, לא משנה, נבדוק אחר כך, תבדקו אתם. משהו אחר לגמרי, האוורד דיבוטו, הסולן של מגזין, אלבום סולו, Jerky Versions of the Dream, אלבום מ-1983, כמדומני, וזה נשמע כמו מגזין עושים אלבום פופ, אבל לא באמת מצליחים, כי הם לא להקת פופ, וגם האוורד דיבוטו, זמר מסוים ככל שיהיה, זמר פופ הוא לא, אז אם אתם רוצים איזה, אולי גרסה עקומה של פיטר מרפי, אפשר להציג את זה ככה. בכל מקרה, כדאי לשמוע ולהכיר. עכשיו, מאסטרפיס, שאין כמותו בעולם כולו, סוליד גולד של גנג אוף פור, האלבום השני מ-1981, בעיניי גם האלבום הטוב ביותר שלהם. אני מת גם על העטיפה האחורית שלו. זו הדפסה אנגלית ראשונה, מ-81, לא כזאת נדירה, אבל בכל זאת הדפסה ראשונה, לא מחיר מופקע, אבל בכל זאת הדפסה ראשונה, ופשוט מושלם. כל שיר פה זה יצירת מופת של פוסט-פאנק, פרי-מאף רוק, עם השפעות הנכונות מהפרוג
אנגלי של שנות ה-70, נגיד קרימזון ודברים כאלה, אבל לקחת את זה למקומות המעניינים ולא הפומפוזים. שלמות. KK in the mix, KK היה לייבל אינדסטריאל בדגש על EBM בעיקר, אבל לא רק, מאוד חשוב בשנות ה-80 ושנות ה-90, מתי שהוא עשה איזשהו אדפטציה לטכנו, וגם הפך להיות לייבל טכנו די מוביל עם סאב לייבלס כמו נובה זמבלה, וזה בעצם אלבום שהוא במיקס, ויש פה טרקים מעולים של השמות האלה, ריו היפני, סייקיק וורדס אוף גאיה, רקס, יוניט מוביוס, למי שמכיר את FI, אז זה הרכב, לא FI, סליחה, IF, תמיד מבלבל, IF זה בעצם אותו איש, עם חברים נוספים, סטארפיש פול, GF, דלטה פלן, נסיג בנטהאוס, שזה אטום הארט, ומוכר גם תחת השם LB, אומיקרון. קיצור, טכנו לפעמים אגרסיבי, בעיקר מינימליסטי, לפעמים קצת קרחניסטי, אבל תמיד מצוין. יצא ב-97, מי שאוהב טכנו מה-90, זה מושלם. עוד משהו חשוב, לא הייתי יודע אם הייתי אומר מושלם, פחות הטעם שלי, אבל יש כאלה שיחלקו עליי ויגידו שזה מושלם. וולבלנד של מאוס ומארס, האלבום הראשון מ-94, יצא בטו פיור, הדפסה ראשונה, אני לא זוכר אם יש לו עוד אחד, בכל מקרה די נדיר. אז אם אתם מחפשים את התקליט הזה כל החיים שלכם, הנה הוא פה, בנובה רוממה. זה תקליט ממש מגניב, אבל אני צריך רגע להיזכר בשם שלהם, כדי לא לטעות. נראה לי זה אולומפוס, בוא נראה אם אני זוכר נכון. אולומפוס. באלבום שנקרא קרקוס, זה יצא בסופט אביוז, וזה מישהו מפומיס, ועוד מישהו מאסתטיקס, וזה הרכב ניו זילנדי, שכמו הרבה הרכבים ניו זילנדים, מצטיין בהיתוך בין לואו-פיי לפוסט-פאנק, עקום, מגרגר וחלוד. ממש תקליט מגניב, מ-2019 לדעתי. אז כן, חובבי היבשת הניו זילנדית מתבקשים לשמוע, אני בטח אתייג אתכם. זה תקליט שאני לא חושב שאני אמצא לינק לתמוך בהמלצה, אבל אתם יכולים לסמוך עליי וגם על עצמכם, ובעיקר על ריצ'רד בישוף מסן סיטי גרלס ועל אדי אזיג'יאן מקול דה סאק, והמוכר גם האלבום המצוין Six Ways to Avoid the Evil Eye, שאפילו יצא ב-Something on the Road של יורם אליקים, מפקט לפני. בקיצור, שני אנשים שאוהבים לעשות דברים מעניינים עם גיטרות אקוסטיות ומוזיקה, נקרא לזה אוריינטלית, ביזארית, מקודשת אך מחוללת, עגל הזהב וכאלה, כמו מה שקורה פה פחות או יותר. ויש פה גם חתימה של אחד מהם או שניהם, אני לא יודע, אבל העותק חתום על ידי מישהו שכנראה מנגן פה, או שניהם. עוד אלבום מעולה וחשוב, פנטסיה של סנדי בול עם המתופף, בילי היגינס, מתופף ג'אז, שניגן עם ארט פארמר ועוד כל מיני שמות אולי אפילו יותר גדולים שאני כרגע לא זוכר. אלבום מ-63 של סנדי בול, סוג של אלבום פולק שמקדים את זמנו, מאוד ניסיוני, מאוד נועז בשביל התקופה, נגיד ברוח של דברים כמו ג'ון פיי. יש פה את הגרסה שלו לקרמינה בורנה של קארל אורף, שהיא מדהימה בעיניי, ולגמרי אלבום שצריך להכיר. ואחרונים בתקליטים, ההרכב האנגלי הזה, Yeah No, When I'm a Big Girl. מין שילוב כזה בין אינדי רוק אנגלי של שנות ה-80, קצת לואו-פיי ואולי פוסט-פאנק. נגיד, השם הראשון שעולה לי לראש כשאני שומע אותם זה טלוויז'ן פרסונליטיז. אולי לכם יעלה משהו אחר לראש. אחלה אלבום, גם קצת עקום ובריטי כזה, נרגן וציני. רק 6 שירים, זה כזה מיני אלבום. קראתי היום שהם התאחדו ב-2012, אני תוהה מי טרח לבוא, אבל יכול להיות שאנשים זכרו להם חסד נעורים בזכות האלבום הזה. יש להם עוד אחד לדעתי, אבל אני מכיר רק את זה. אז זהו, זה התקליטים.
ועכשיו נעבור לדיסקים, וגם פה יש כמה פצצות רציניות מאוד בעיניי. נתחיל עם זה. אתם רואים מה אני... זה? הנה עכשיו. בריקלייר קייק, זה הרכב של טוד טריינר, שהיה ברייפל ספורט ובשלק, המתופף של שלק, אם אני זוכר נכון. אז אני אגלה שהוא היה בסיסט, אבל לא, אני זוכר שהוא המתופף, אז כנראה שאני צודק. בריקלייר קייק, יצא בטאצ' אנד גו ב-94, מין כזה אינדי רוק, מאוד מלנכולי, מוזר, לואו-פיי. אתם צריכים לשמוע את זה, זה נגיד איפשהו בין גייט ליאנדק ובלקארט פרוסשן, ובלונד רדד הראשונים, נגיד. נשמע מספיק טוב, נכון? וגם אני באמת על השם הזה, בריקלייר קייק, עוגת לבנים, כן. זה משהו שיכול להיות מאוד מנג'ס, אז או שאתם תאהבו את זה, או שאתם תשנאו את זה, או שאתם כבר אוהבים את זה, או שאתם כבר שונאים את זה. דניאלסון, מדניאלסון פמילי, אלבום חופר, תחת השם Brother Son של Brother דניאלסון. בוא נגיד שזה נשמע כמו בלק פרנסיס עושה קאברים לדניאל ג'ונסטון, או דניאל ג'ונסטון עושה קאברים לבלק פרנסיס. אז כן, זה יכול להיות מאוד קשוח, אבל זה גם יכול להיות חוויה מתקנת. ספליט, מעולה, שיצא בלייבל שאני מאוד אוהב שנקרא טייגר סטייל. יש פה את הליליז, הרכב שוגייז מצוין משנות ה-90, הרכב אמריקאי, והספרה הדסטרה, שזה בעצם הספרה, שגם הופיעו פה כבר פעמיים עם אותו אלבום בשני פורמטים, ורובכם בטח מכירים אותו מאורן הדר בורלה, זיכרונו לברכה, הרכב פופ פסיכדלי משונה, אז הם חולקים פה ספליט מצוין, לא קצר מדי, כל הרכב עם איזה 3-4 שירים, וזה מגיע כזה לאלבום באורך מלא, יפה מאוד, כמו עטיפה לפחות. זה נקרא ליימס, וזה להקה מממפיס, והאלבום נקרא משהו, אני אגיד לכם, ריינסטון ריבר, יצא ב-2010, מין שילוב בין גאראז', בלוז, קצת קאנטרי, כמו שצריך, אלבום טוב, כן, ליימס. עוד משהו משובח ושונה מאוד, מארור טריו, איך שאומרים את זה, אוסף של הרכב הדארק אמביאנט דרון הגרמני, פורץ הדרך, קטעים מ-1988-1996, כל מיני רריטיז, קטעים עבודים, אחד מהם אחר כך המשיך לטראום והקים את הלייבל דרון רקורדס, אז כל מי שמחפש דארק אמביאנט ודרון מעניינים, אנא סורו לאלבום הזה שיצא בלייבל הרוסי וסטיקס. זמן. רוברט פולארד מ-Guided by Voices, כמובן, Waved Out, אלבום 98. מה אפשר להגיד? ככה עושים לואו-פיי, נכון? ככה. And you're waving out. יצא במטדור. טוב, זה כנראה אלבום אתם יודעים מה? אני לא יודע אם זה אלבום שאני הכי אוהב ברמה הזאת. תכף באים עוד שניים לא פחות אהובים וקרובים לליבי, אבל אולי הכי משפיע טוב, אולי לא יותר משפיע מגנג אוף וור. אולי פשוט לא נחלק תארים. ויה סוליס של סקורן, האלבום הראשון מ-92, מיק הריס, פשוט מאסטרפיס של אינדסטריאל מטל, גודפלשי עם אלמנטים דאבים, וואו, כאילו פשוט מטורף. יצא באירי כמובן. אם אין לכם את זה, לא יודע איך אתם מסתובבים, איך אתם מוצאים את האף מהחלון. וכמו שאמרתי, עוד מאסטרפיס, את אקשן פארק של שלק, בעצם האלבום הראשון של שלק מ-94, גם יצא בטאצ' אנד גו. אני חושב שזה הדבר הכי טוב שסטיב אלביני עשה אחרי ביג בלק, ואולי האלבום היחיד ממה שסטיב אלביני עשה אחרי ביג בלק שמשתווה לביג בלק. זאת אומרת, יש לי עוד דברים טובים להגיד על שלק, אבל שום אלבום שלהם לא מתקרב לאלבום הזה, ושום אלבום שלהם לא מתקרב לביג בלק כמו האלבום הזה, לא בכך בסאונד, כמו ברמה הגבוהה, כאילו של נויז רוק מאפי, דוקר, ואין לי מילה נוספת לתאר כמה זה טוב. סילקוורם, גם האלבום הראשון שלהם, Touch and Go, אגב סילקוורם, סטיב אלביני
די המפיק של כל האלבומים שלהם, למרות שאת האלבום הזה, אם אני זוכר נכון, הוא לא הפיק. הרכב אינדי רוק אמריקאי חשוב, גם נגיעות של לואו-פיי, אף פעם לא קיבלו את ההכרה לה הם היו ראויים, וגם המתופף שלהם נהרג מתישהו באיזה תאונת דרכים מכוונת, לפי מה שהבנתי. בכל מקרה, תבדקו את זה. ואחרון, ואולי באמת הפייבוריט שלי, אולי כי נגיד הכרתי אותו בגיל מאוד צעיר, ובדיוק בזמן שחיפשתי דברים כאלה, Aggravation של טרפון אימפל, האלבום השני של להקה הצרפתית, הפקה של רולי מוזימן מהסוואנס, ואני לא סתם מציין את זה כי זה נשמע כמו שילוב בין סוואנס לגודפלש, לפרונג אם הם היו מנגנים קצת יותר לאט, לסלטיק פרוסט אולי, ליאנג גודס כמובן, פשוט מופת, ויש פה גם קאבר מטורף לרדיו-אקטיביטי של קראפטוורק, ועוד שירים מטורפים כמו Love, ו-What does it mean, ו-You got what you deserve, ובכלל, Fugitive Soul, בכלל, טרפון אימפל, האינדסטריאל מטל הזה, עם המבצע הצרפתי, הצרפוקאי, המלוכלך, פאק יא. טוב, אז זהו, דיברתי מלא, אני רואה, הסרטון הזה הוא בהכרח אחד הארוכים, אז אם כבר, איך אפשר בלי שיר סיום? אוי, זה חלש. מה שלומך, אדון חתול? מה שלומך, תרנגול? קוקו, מה שלומכם, ילדים? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. תודה. מה שלומך, אדון קרפד? מה שלומך, אדון יתוש? מה שלומך, תרנגול? קוקו. מה שלומכם, ילדים? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה. מה שלומכם? תודה.